אחרי בכל אלו, יש, אתם יודעים איך זה הולך אצל העולם, זה אנשים, הנה עכשיו דוגמה. בארץ ישראל היה מחלוקת גדולה בין הרבנים, שמעתם בטח, לא? כן. מה היה, האם לעשות בין הזמנים או לא? כמה רבנים אמרו, מה זה? עכשיו מלחמה! מה בין הזמנים? שתימד! מה בין הזמנים? מה אתה רוצה לטייל לי? איפה אתה רוצה לטייל? על הר החרמון? מה אתה רוצה לעשות? אנשים עושים את נפשם, חיים ומוות, אתה הולך לטייל? אין בין הזמנים. חמצה לך, מה אתה אומר? ואחד אמר, לא רק זה, צריך ללמוד עוד יותר, הפוך! חיים ובטל, מה צריך לעשות? לא, ללמוד יותר, הוא אומר! הפוך, הכוונה יותר שעות! במקום ללמוד 8 שעות, ללמוד עכשיו 12 שעות! ולעשות תפילות. כמה מזמורים שתהילים להגיד אחרי התפילה, אחר יצחק? כל התהילים. במקום 3? 10, 15 זה מזמורים! עוד הרבה! נו, חביתו, מה עוד? וקצת גלגולי שלג לא יזיק? מה עוד צריך, חב שלמה? פרק שירה. דרך מה? פרק שירה. הפרק שירה, להגיד אותו כל יום! ללכת לקירוב. מי שימציא את זה גם, להגיד פרק שירה, ולהגיד כמה מזמורים תהילים. 15 מזמורי תהילים, ולאט לאט כל מילה, ולהבין מה שאתה אומר כל מילה. ומה עוד יעקב וכל זה? מה זה? זה כל זה עצת היצר. הוא יחזיק מעמד? לא. הוא לא יחזיק מעמד, הכל ייפול, בסוף יהיה אפס. כלום! לא יהיה. אז מה אתה חושב שעושים את החופש בגלל שמה, שאנחנו רוצים טיולים על החרמון? או טיולים בעין גדי? או במצדה? זה המטרה, לעלות שם לפני הנץ. כן, רק לא ליפול, בבקשה. הלימוד זה השמירה. מה? הלימוד זה השמירה. בטח! על מה אתה עושה? הוא לא יחזיק מעמד. זה גורם לביטול תורה. אבל שישארו. יישארו, מה יעשו? זה עכשיו השאלה. בא רב אחד גדול והיה חכם גדול. לא, רב אחד גדול היה חכם גדול. אמר, לא לעשות בין הזמנים הרגיל, אלא הסתובבו קצת בישיבה. יהיו טרס בבית. לא לצאת לטיולים רחוקים. בטח, כי אחר כך הבחורים היו הולכים עכשיו לעזה, לטיול, לראות איך שם המלחמים. צריך פרנה, צריך להיות עם שכל, זה אני מסכים, צריך פרנה. הם ילכו לשם. ללכו לעזה? בטח שילכו. למה? לראות. ממש? היה רבי אחד, הלך עכשיו לשם, ועם משקפת, לראות איך עושים את המלחמה. שמעתם מה זה? אני, איך שאני מכיר את הישראלים, ודאי הולכים. מה אני רוצה לומר? תהיה עם שכל, נכון, יש דבר, בקש את זה, ודאי בבקשה. אל תעשה, תפסת מרובה לא תפסת. עד כדי כך דוד המלך אומר, הקדוש ברוך הוא ככה מתנהג. מקבל תשובה במרמה. מקבל תפילה של הצדק. בטח שרוצים מקסימום, מה כל העולם יגיד לך תמיד? מה תשמע בדרשות, חכם צלח? מה תשמע? נו, מה תשמע? רק את המקסימום תשמע. נכון או לא? זה מה שאני... שהיא לא אימפורטנטי. מה? לא לא אימפורטנטי, דיסה לו, אקסגרדו. תלמד שיש את זה לשם. לא כסדגרבה. בטח. אבל מצד שני... בדוק לי הוא מנוסה. כל מי שמדבר אקסגרר, הוא בעצמו לא מקיים את זה. לא מה? לא מקיים. תמיד על הבקשיון, יש דבר, להחליט את המאמץ, אחרי המוץ. בסוף נו זה פועל. נו שרה לו ריבוסטו את כאב. גם. מה? יפה מאוד. הוא נפה סטר על הפלאיה. טבע האדם... לגיינדו דנטיטו. יש טבע, יצרה של... בדיוק. יצרה של האדם גם ללכת הפנאטיקה. חופש. פנאטיקה. אז הוא אומר, אני סוגר את הספר. מי? תשעה באב? עד מתי? עד חודש אלו. מה קרה? מה יש לך? למה אתה סוגר? מה יש לך? מה שיגאון הזה יש לך בראש? מה הוא אומר רגיל עכשיו? מי? כאילו, יצאו לחופש הרגיל? לא, מה קרה לו פה קיטום? אני אמרתי, זה יודע לעשות את זה. קצת לעשות החלפה. כל הבן הזמן. החילונים רואים ואומרים, מה, הבן שלו נמצא בגסה, בחופש. אלף למדת, צריך להיות הרוח של ה... בטח, הם יחזיקו מעמד. לא רוצה להגיד את השם של השיבה. השיבה שנחשבת בארץ ישראל הכי טובה,
קם ראש הישיבה ואמר זה זה, ואמר אתה עושה שכמה? שאין בין הזמנים. ככה עשה ראש הישיבה. הבחורים כולם אחרי שהוא הלך, אמרו, ישבו כולם ועשו אספה, לא שומעים לו ראש הישיבה. עשו גולפס, טוב. כולם. זה לא חוכמה לעשות דבר. זה אנשים שאני מכיר אותם, הם לומדים בערך, אתה יכול ללכת שם בשתיים בבוקר, תראה את לומדים שם. הם חזקים מאוד. מה, הם עכשיו, לא הולכים לחופש בגלל שיש להם איזה... לא, שיהיה חופש... לא מסוגלים להחזיק מאמר. שיהיה חופש בצינה, לא בפרס. כן, טוב, לעשות בחוכמה, זה הכל. תמיד לעשות את זה בצורה, בפשרה, תמיד זה דבר ברור. לא לצאת מבני ברק. לא להגזים יותר מדי, וזה, זה בטח, זה נכון. אבל צריך להיות חכם, לדעת שאתה יודעים לי. מה? אקיליבו. זה כל החוכמה בחיים. בטח לא להגזים. מצד שני, יש כמה בחורי ישיבות, למשל, שאני מאוד מצא חן בעיניי. הם הלכו לעזור לפצועים. הבתי חולים, אין להם עכשיו כוחות להרים. במצע זמן? לא, עכשיו, בין הזמנים. הם, מה הם עושים? הולכים לזה, והם עוזרים בבתי חולים. מה הבעיה? אין, לא מצליח להחזיק מעמד, אין כוחות אדם. אז הם באים בבחורי ישיבה, זה טוב, בשבילם זה שינוי, קמביו, עושים מצווה יפה מאוד. יש אפשרות תמיד למזה. Eso es lo que la adaptación es hacer. Cambiar un poquito la rutina para no... זהו, זה לעשות, אבל לא להגזים, אבל מהתהילים הזה, מה למדנו מהתהילים הזה? למדנו את הדין שאפילו כזה, זה נורא, זה תהילים מפחיד. מפחיד מאוד מה שקרה פה. אז זה מה שאני רוצה להגיד לכם. עכשיו יש... אדם חכם יודע למזה. למשל, עושים ישיבות בין הזמנים, מגזימים. גם כן אתה גזים. תעשה את זה שעתיים, שלוש, תעשה את זה. לא, גם לא לעשות את זה. סוף סוף צריך את החופש, זה לא בא בחינם מהחופש. לא בא לעשות את זה בחינם. זה כל השיטה של חמו, זה כל השיטה שלו. העיקר תעשה משהו. תעשה קצת, לא הכל, כי לא תגיע. תעשה קצת ותמשיך. בזה אנחנו רק, אני מסיים בזה, שעכשיו אנחנו נמצאים, ברוך השם מהשמיים יצא לטובה. וזה למשל הקו שלי תמיד היה בזה, ואני תמיד חושב על הנקודה הזאת. פה, יש פה שאלה של, ברוך השם מהשמיים יצא שעכשיו עשו הפסקת אש. אתם יודעים את זה. זה 72 שעות, ויש סיכויים שהם שיכו... הפסיק? לא הצליח. אבל לא, כבר הפסיק. זה כבר עלו מהאום חייל. מלכו? נמצא אצלם בידיים שלהם? כן. אז מה, אז עוד פעם מתחילים? כן. לא, אולי עשוי טוב, אז עשיכם. מה? הם לא מחזירים, עשוי טוב, אז. מה זה? הישראלים אמרו, אם לא מחזירים, עשוי טוב, אז. אני לא חושב שצריך לעשות ככה. אני גם טוען, אם לקחו אחד, לא צריך לעשות כך רעש. היה צריך להמשיך את השביל שתיים שעות האלו. לא, כי גם הרגו שתיים. מה? הרגו שתיים. מי הם? הם הרגו שתיים. בלי... שתי חיילים, נהרגו גם כאן. ואיך הרגו אותם? ככה. תראה מי יש לנו עסק. פרא אדם זה פרא אדם. פרא אדם. מה? אין לי מי להתעסק. אבל זה סיבוך גדול, ללכת עכשיו להיכנס. השם יעזור, זה לא ימים טובים בשביל לעשות עם חמאן. זה לא... זה לא... זה לא... זה לא... זה לא... מה, והם יכנסו? השם יעזור בזאת השם שנשמע בשורות טובות. אמן.